Perek Yud Gimel. Massa Bavel asher haza Yeshayahu ben Amoz, al har nishpe seunes, harimu kol lahem hanifu yad, veyavou pithe nedivim. Ani tzivveti limkudashai, gam karati gibborai leapi, alize gaavati. Kol hamon beharim demut amrav, כל שעון ממלכות גויים נאספים, אדוני צבאות מפקד צבא מלחמה. באים מארץ מרחק מקצה השמיים, אדוני אוכלי זעמו לחבל כל הארץ. הלילו כי קרוב יום אדוני כשוד משדה יבוא. על כן כל ידיים תרפנה וכל לבב אנוש ימס, ונבהלו צירים וחבלים יוחזון, כי יולדה יחילון, איש אל רעהו יתמהו, פני להבים פניהם. הנה יום אדוני בא, אכזרי ועברה וחרון אף, לשום הארץ לשמה, וחטאיה ישמיד ממנה. כי כוכבי השמיים וכסיליהם, לא יהלו אורם, חשך השמש בצאתו, וירח לא יגיע אורו. ופקדתי על תבל רעה, ועל רשעים עוונם, והשבטתי גאון זדים, וגאוות עריצים אשפיל. אוקיר אנוש מפז, ואדם מכתם אופיר, על כן שמיים ארדיז, ותרעש הארץ ממקומה, בעברת אדוני צבאות, וביום חרון אפו, והיה כצבי מודח, וחצון ואין מקבץ, איש אל עמו יפנו, ואיש אל ארצו ינושו. כל הנמצא יתדקר, וכל הנספה ייפול בחרב, ועולליהם ירוטשו לעיניהם, ישסו בתיהם, ונשיהם תשכבנה. הנני מעיד עליהם את מדי, אשר כסף לא יחשובו, וזהב לא יחפצו בו. וכשתות נערים תרטשנה, ופרי בטן לא ירחמו. על בנים לא תחוס עינם. והייתה בבל צבי ממלכות, תפארת גאון כסדים, כמהפכת אלוהים את סדום ואת עמורה. לא תשב לנצח, ולא תשכון עד דור ודור, ולא יהל שם ערבי, ורועים לא ירביצו שם. ורבצו שם ציים, ומלאו בתיהם אוחים, ושכנו שם בנות יענה, ושעירים ירקדו שם. וענה איים באלמנותיו, ותנים בהכלעונג, וקרוב לבוא עתה, וימיה לא יימשכו.